בחדר שינה פתחו את המזוזה, ראו עיתון ידיעות אחרונות בתוכו. אמרו לו, אדוני, תחליף מזוזה, ושום דבר, תשאיר את זה. למה? ובמזוזה הזאת אני נשבע לאשתי ומבטיח לה את כל ההבטחות בעולם. הבטחות! איזה הבטחות? מי מבטיח? 3-4 אנשים ישבו בשולחן על הים. אתם מכירים דברים שיושבים? מה יש על השולחן? מי יודע? בירות, פיצוחים, אבטיח, וויסקי, מה עוד? העיקר, סיגריות, סיסביס, העיקר, טלפונים, פתאום נהיה טלפון, הוא ירים שמה. אחרי כמה בירות, אשתו אומרת לו, הלו, כן, תקשיב, מה נשמע? כן, בסדר, רק שמעה שהוא בסדר, אמרו לו, תקשיב, הוויזה נמצאת אצלי, יש פה איזה מעיל פרווה, עולה $800. אתה זוכר שאמרת שתקנה עליי, ראית שהמצב טוב? אתה זוכר את האוטו 40,000 שקל שרצית לקנות לי? הוויזה פה, מה אתה אומר? תקנה עליי. אתה זוכר את הבית שרצינו לקנות ליד הים? $800,000? עכשיו הקבלן פה והוויזה פה, מה אתה אומר? תקנה עליי. איזה משמור אותך איזה בעל. להתראות ממי. סגר את הטלפון, אמר, חבר'ה, של מי הטלפון הזה? פה נגמר הסיפור של כל ההבטחות. מבטיחים. איזה הבטחות, איזה דיבורים. שמה צחקתי, לא יכולתי להפסיק. והפעם השנייה זה היה אצל הצפונית הזאת. מה היא הצחיקה אותי? היא לקחה כוס מים, אמרה, בנות, לפני שהרב לסרי ידבר כזה, אני רוצה לברך כזה, וטענו אמן כזה, אבל מה זה אמן? איך שהיא אמרה מה זה אמן, אמרתי, יהיה פדיחה עם הברכה. היא יכולה לברך, ברוך אתה השם, כאילו כזה, אלוקינו מלך העולם כזה, כאילו, שהכל נהיה כאילו בדברו כזה, נהיה. תדע, לקחה את הכוס, אני ברכה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל, אבל מה זה שהכל? אמרתי לה, זה הפסק, תשתי, אמרה לי, אל תפריע לי בהתלהבות, אבל מה זה שהכל? לא יכולתי להחזיק מעמד. ככה אותו דבר, מרוקאית פוגשת צפונית. מה היא אומרת לה? אז מה את עושה בבית הכל כאילו כזה? גם שוטפת כזה כאילו? וגם מנקה כאילו כזה? וגם עושה לבעלך קפה כזה כאילו? אומרת לה מרוקאית, למה כאילו? אורגינל, זה מה שאני עושה. מה זאת אומרת? תהי פמיניסטית? זה לא ככה? מה לעשות? דיברת. תני מכה בשולחן פעם אחת ולתמיד לבן אדם הזה. תתני מכה, בום, היום אתה שופך את הזבל. תסגרי פעם אחת את העניין. מה את אומרת? כן, תבוא שבוע הבא, תספרי לי איך היה, נמשיך לתת לך עוד כמה עצות. אין בעיה, אחרי שבוע היא באה, איך היה? אומרת, נתתי מכה, בום, היום אתה שופך את הזבל. נו, ואיך היה? אמרה לו, ביומיים הראשונים לא ראיתי כלום. ביום השלישי, כשהנפיחות קצת ירדה, פחות או יותר, התחלתי לראות משהו, היום אני כאילו כזה רואה, בערך, תושטש, קצת. מה את נכנסת לבית שלה? מה את נכנסת? אנשים נכנסים, חושבים ששם זה יותר טוב. זה לא נכון. הדשא של השכן הוא יותר ירוק, למה? כי יש הרבה זבל מתחת לדשא. רק את הזבל לא רואים. לך תחפור לו בבית שלו, בחבילה שלו, מזה שאתה מקנה בו. כנס אליו, תחפור שמה. מה נשמע? מה קורה עם הילדים? מה זה? אני אומר לך, אתה תצא משם ככה, אז השם ישמור אותך. גזרות טובות, רק אל תדביק אותי. אנשים לא יודעים, לכן אמרתי להם, לבנות את זה נכון. הבעיה היא של הזוגות שמתחתנים, איך שהם מתחילים לריב, מתחיל להיות פגיעות. למה? התחתנתם, אם עוד לא רבתם, סימן שאתם לא נשואים. רק כשתריבו, התחלתם להתחתן. עכשיו זה זמן של חתונה.
זוג שלא רב אחד עם השני זה זוג לא נורמלי. אין דבר כזה. מה, אתה חושב שאתה מתאים לה והיא מתאימה לך? זוג מתאים יש רק בחנות נעליים. אין דבר כזה מתאימים. אתם לא מתאימים, אתם תריבו, ויש לי עצות בדיסקים שלי שאני מזהיר אתכם. יש שם 30 עצות לאישה ו60 עצות לגבר. גבר צריך הרבה עצות, רק למה? עצות קטנות, קומפקטיות. למה? אסור לתת לגבר עצות קשות כי הוא מתעייף מהר. מתעייף, ממש מתעייף. מה? יש לו ראש כזה כן? פיסטול, איך את רוצה להם? מה תכניסי שם? לא כדאי. גם אם אמרת לו משהו, תוודאי שהוא הבין גם. אחד אמר לי אשתו, נקרא לך סלון, איזה צבע? צבע זית. אין בעיה, באה בערב סלון שחור משחור. אבל אמרת לך צבע זית. מה אומר לה? מה? אין זיתים שחורים? יש גם זיתים שחורים. אז לכן צריך לדעת להבין את הדבר. מה אמרתי להם? קצת, לא עצות קשות. ואני אומר את זה לכל הגברים שאני חוזר על זה כמה פעמים. אתה נכנס הביתה, אתה יכול במילה אחת להעיף את אשתך מהקצה הזה של הבית לקצה השני. במילה אחת, כל הגמה שיש לה, במילה אחת. אתה נכנס הביתה, קודם תדע לעשות הערכת מצב. תסתכל על אשתך איך היא נראית. אם היא נראית עם אבו עגלה ומבוטה כמו אדם הקדמון יוצא מהמערה, דע לך דבר כזה, היום אתה לא מבקש כלום. לא אוכל, לא שותה, צם הולך לישון ככה בשקט, כלום. למה? כי אם נקת הבית ומהזווית היא רואה אותך. זרוק מילה אחת בלי כוונה מהאזור שלך. פתאום תגלה כמה דלק יש בסעודיה. זרוק. אם אתה חכם, הרי אישה לא יכולה להחזיק מעמד הרבה זמן. היא רואה שאתה שותק, היא מתחילה לשאול שאלות. אל תשאל. אומר, לא שאלתי, ראית? לא, אל תשאל, זאת אומרת תשאל. מה קרה? אתה עוד שואל? מה קרה? ואז היא מתחילה. יש כאלה נשים, לא עליכם, תראו אצל השכנות. לפעמים שהיא צועקת, לא יכולה יותר, לא רוצה למות. כשהיא צועקת, לא יודעת שבעלה עומד כאילו הוא רגוע. הוא לא רגוע, זה עולה לו מכאן. אבא שלך ואמא שלך. כל האחים שלך עקומים. יש לו פה מנוריים ונדלקת, וואו, ואז הוא מתחיל. חרם. בשניות אפשר להפסיק את כל זה. אתה נכנס הביתה, הילדים קופצים, שלום אבא, שלום לכולם. קודם כל, איפה אמא? קודם כל, איפה אמא? היא עושה סלט במטבח והיא שומעת, קודם כל, איפה אמא? לא יחתך לה אצבעות עם הסלט. אדם חושב עליי כל הדרך. מילים פשוטות. נתתי שם עצות בדיסקים, אני מזהיר אתכם. אסור לשמוע את הדיסקים שלי בנהיגה. יחשבו שקרה לכם משהו. בן אדם נוסע פתאום. זה יתחרפן באמצע הנסיעה. וגם הדיסקים של ה-DVD, מי שראה אותם בבית, שיראה במקום נמוך. לא לשבת על רמפה גבוהה. אנשים פתחו את הראש. אתה תצחק, אבל אל תשכח שיש שם הרבה מסרים. הרבה, יש על כל הנושאים, יש גם חינוך ילדים קטנים, חינוך ילדים גדולים, יש שם חינוך בעלים קטנים, חינוך בעלים גדולים, יש שם עצות מעשיות לעשות אותם, פשוט. ופשוט זה לא קשה. אנשים חושבים שלום בית, מי יודע מה צריך לעשות? דברים פשוטים וקטנים. אתה קונה מתנה לאשתך, לצרף לזה פתק. כל שבועיים גבר חייב לקנות לאשתו מתנה. איך הם מבסוטים, תראה מה זה. לא לדאוג, זה לא מתנות גדולות. היית בסופר, קניתי לך את זה, וזה בשבילך. משהו מתוק, עולה 20 שקל, 30 שקל, משהו שהיא אוהבת. כתוב לפתק, אתה לא יודע כמה הפתקים חשובים.
אפילו זוג אחד אמר לי, אנחנו רוצים להמשיך לריב, יש לך איזה עצה שאף אחד לא ישמע, שהשכנים לא ישמעו? אמרתי לו, כן, תריבו עם פתקים. למה לא הבאת את הילד מהגן? תן לה, והיא תכתוב לך שאמא שלך תביא אותו. ככה. תריבו עם פתקים. הוא אומר לי, רבנו, אחרי חודש הפסקנו. למה? זה לא עזר. למה? בערב היא כתבה לי פתק, תעיר אותי ב7. קמה ב11. איך שהיא קמה ראתה פתק לידה, קומי. כתבתי את זה ב7. הוא הולך לדבר איתו עכשיו. פתקים. כתבת על הפתק, מתנה עם פתק. היא קוראת הפתק. לאשתי היקרה, לאחר 400 גלגולים שהתגלגלתי בעולם הזה, זכיתי להתגלגל אלייך. מה עשית לה? מה עשית לה? כלום. אתה יוצא מהבית, אסור לצאת מהבית בלי להקדיש 10 שניות של פרידה. 10 שניות של פרידה. מה זה יכול לעשות לבן אדם? 10 שניות. בן אדם יוצא מהבית להתראות, יצאתי, כאילו השאיר איזה כבש. מה? או שמרים לטלפון באמצע הנסיעה, לא, את יודעת שיצאת. כתוב בזוהר שאישה זה כמו שכינה, כמו הקדוש ברוך הוא. צריך להיפרד ממנו. תעמוד לידה. היה אחד מרגיז את אשתו, מנשק את המזוזה בקול. איזה אחד בחוץ לארץ. בקול, הוא סיפר לי. הוא אומר ככה, מנשק. להתראות. כל פעם. להתראות. ככה היה אצלי. יום אחד אשתו אומרת לו, ומה הייתי אני? אמר לה באמת, אם היית תקועה פה, אז גם אותך הייתי. בן אדם, סיפר לי את זה הוא בעצמו. תעמוד מול אשתך בבוקר. אשתי היקרה, אני הולך לעבודה, ואני יודע שהברכות שלך מתקיימות. תברכי אותה. ואז תראה אותה. רגע, קודם כל אני נגישה כמו בבא. יש שם הרבה בבות. אני אומר לכם, זה לא יאומן, זה תופעה של מכת עולם עכשיו. בחוץ לארץ מה שראיתי. כל אחד נהיה בבא. אז מה אם יש לך אם אתה שעיר? גודל לו שיער גדול, זקן, יש הכנסת קלה ויש הכנסה קלה. למה להתעייב? זה לא יאומן מה שנשים. אחד היה בכותל, אמר לו תברך אותי, אמר לו אם זה עם עיניים פתוחות, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, זה 10 שקלים. אבל אם זה עם עיניים עצומות ונגיחות, מי שברך אבותינו. אמר לו תעשה עם עיניים עצומות. סגר את העיניים, ברך אותו, פתח אותם, לא מצא אותו ולא את הארנק, ברח לו עם הכוח. זה לא מאמין, איזה תופעות יש היום. כל אחד בא עם פטנטים מדהימים, קוסמים. יש מעטים מאוד צדיקים. אתה נפרד מאשתך, רגע, שמשמור אותך, שיהיה לך יום טוב, תלך לשלום, תחזור לשלום. סתם אמרה לך כמה מילים, תלך 20 מטר, תסתובב, ואני מבטיח לך מההתרגשות, היא עוד תקועה במקום. מה עשית? מילים. אנשים לא יודעים שהם יכולים כל הבית שלהם, במילים. אחד אומר לי, אני רק מתנות גדולות. אמר לי, שתבואי מתנה גדולה, לקח אותה להר הזיתים. מה יש? קניתי לך חלקה, הנה, גדולה, את יכולה לעשות גלגלונים, הנה. הלכה לרב, שמעת? קנה לי קבר, אמר לה גברת, מי שקונה קבר בחיה, סגולה לי אריכות ימים. אז הוא ימות לפניי? כן, אז יאללה, שישאר. אחרי שנה היא אומרת לו, מה עם המתנה של השנה? אבל אין בעיה, תשתמשי קודם במתנה הראשונה, תבלי מתנה שנייה, מתנה גדולה. אישה אחת אמרה לי, בעלי זה המתנה הכי טובה שלי בחיים, רק חבל שלא הביאו פתק להחלפה. מתנה. אז לכן אמרתי להם דברים קטנים. 3 גברים התווכחו מי הביא לאשתו את המתנה הכי גדולה בעולם. אחד אומר, הבאתי לה מתנה איך שהיא שמה את הרגל מ-0 עד 180 בדקה. מה קנית? אמר לו, מרצדס. איך שהיא שמה את הרגל? מיד. השני אומר לו, זה מתנה. אני קניתי לה מתנה מ-0 עד 180 בחצי דקה. מה קנית לה?